אז כן, אז שנים שאנחנו פה כבר, גדלים הכל בעצמנו, לבד, זה הקטע שלנו. הנה, נגיד, זה עצמוניות שאנחנו גידלנו. האמת שזה נראה קצת כמו חסה, לא? זה חסה? זה חסה. זה חסה. אני פשוט... אני התבלבלתי, כי אני קצת מתבלבל כשאני איתך, אני קצת בלחץ. ממה? מזה שזה כאילו דייט ראשון, למרות שזה לא ממש דייט. האמת שגם אני קצת בלחץ. לא באמת אמרתי את זה עכשיו. כן אמרת. לא, אני לא. את כן? לא, אני לא. אוקיי, שמעתי כאילו.